שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב ש... יש שם סממית למעלה. אני לא אצלם אותה, כי אני לא רוצה להתחיל פה להתעסק עם המצלמה. איך היא עומדת על התקרה? מה, יש לה? יש לה. בכפות רגליים, יש לה. הנה, היא זזה. היא חושבת, כנראה היא שמה שאני מדבר אליה. שלום, סממית. לא משנה. יש לי הרבה לדבר היום. פשוט היה לי חצי שעה מאוד מעניינת. בהתחלה הייתי רעב, רציתי לקנות קבב, אז נסעתי למסעדה, ושם היה תור ארוך של ילדים קטנים בני 10 עד 13, כך הערכתי את גילם, והם קנו שווארמה ושווארמה ופרגיות אחד קנה. וזה כבר 12 וחצי, ואני רציתי להיות באחד בלילה בבית, כי יש קעקועים בעם, הסדרה שאני אוהב. וגם הייתי רעב, אני רוצה קבב. אז חיכיתי וחיכיתי, בסוף הגיע תורי, ואז בא איזה אחד הילדים ואומר לי, אתה זה מהסרטונים? אמרתי לו, כן, זה תחביב שלי, תחביב נחמד, לא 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 לא, לא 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 לא. והילד אמר, אני צופה בכל הסרטונים שלך. הוא לא אמר צופה, הוא אמר רואה. אני רואה את כל הסרטונים שלך. אז אמרתי, כן? את כל ה-400 ראית? הוא אומר, בטח, בטח. ואז באו החברים שלו שלא ידעו מי אני, אז הוא הסביר להם, זה, הוא עושה קטעים שהוא אוכל כריך, כריך עם גבינה, ואז הוא רעב שוב. אז אמרתי, מה? מתי אני עשיתי קטע שאני אוכל כריך עם גבינה? בחיים לא אכלתי כריך עם גבינה. אתה מעליל עליי עלילות. אני עשיתי קטע שאני אוכל כריך, אבל זה היה כריך עם קציצות בכלל. אני שונא גבינה. אם היית רואה את כל 400 סרטונים שלי, היית רואה שלפחות בשניים, שלושה, ארבע, חמישה סרטונים אני אמרתי במפורש שאני שונא גבינה. אז אין מצב שאתה צפית בכל ה-400. ואז הוא אומר, בוא בוא תעשה קטע, תעשה קטע. אז אני אמרתי, נו, 12 וחצי בלילה, אני עייף. ואני גם רעב, עובדה שבאתי לקנות קבב. הייתי בא לקנות קבב אם לא הייתי רעב? הנה, הוכחה שאני רעב. אני רעב ועייף ואני לא אעשה קטע. הם רצו שאני אשב איתם, אבל לא. לקחתי את זה הביתה ונסעתי. בדרך ראיתי תאונת דרכים. אוי ובוי, תאונת דרכים. הייתה מכונית משטרה ואמבולנס, ומכונית שנכנסה בתוך עץ. ומלא מלא אנשים, המונים עמדו שם, המונים. זהו, אני לא רוצה לשתף אתכם בבדיחות שהרצנו שם על ה... ליד האישה שצועקת, איי אגב, אגב, זה לא נעים. סיפרנו בדיחות, היה שם איזה ברנש מבוגר שאמר לנו, מה אתם מספרים בדיחות? יש פה אישה שסובלת. אז אמרתי לו, אני מצטער, אנחנו פשוט מתמודדים עם הכאב בדרך של הומור. נגיד הם אמרו, מה זה? זה דם אמיתי? אז אני אמרתי, לא, זה הכל אפקטים. הנה, נזכרתי, לא משנה, זה לא נעים לי. עכשיו לא נעים לי, האישה הזאת סובלת וצועקת אגב אגב, זה לא נעים. בכל מקרה, אחד מהאנשים שם בתאונה, שעמדו מסביב, הוא גם זיהה אותי. הוא אמר, אתה מוכר לי. אמרתי לו, כן, אני עושה סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. אז הוא אומר, כן, נכון, ראיתי אותך היום. ואז חבר שלו אמר, מה, מי זה, מי זה? אז הוא אומר, סתם, ראיתי סרטון. הוא לא היה נלהב כל כך. הוא פשוט זיהה אותי, הוא לא מעריץ שלי או משהו, הוא פשוט זיהה אותי, כי הפרצוף שלי בכל האינטרנט. אז אמרתי לו שימשיך לצפות וישים גם בפייסבוק שכל החברים יכירו את אבא קריר. ואז הלכתי הביתה, ואני עומד לאכול עכשיו את הקבב שלי. בעניין הקעקועים בעם, שיש כל יום באחד בלילה, שמתי הקלטה ב-YesMax.